ערב טוב לכולם, שמי ולדימיר קופמן, פתח ה-US כבר כמה שנים טובות, התחלתי האמת ממש בהתחלה, את האפליקציה הראשונה שלי כתבתי בנוטפד, אי שם ב-2008 ככה, משהו כזה, ומאז הרבה שנים הייתי פרילנסר של ה-US, ועד שהתחלתי להתמסד מחדש, ואיזה שנה אני כבר עובד באינטל עם ה-US, ובאתי לפה לדבר על ה-Value-Oriented Programming. אז על מה אנחנו מדברים בעצם? אז כשאפל הוציאו את סוויפט, יש שם לפני כמה, שנתיים וחצי עכשיו, אז כולנו כמובן היינו בשוק, היינו בהתלהבות גדולה, ואף אחד לא הבין מאיפה זה בא אלינו, ופתאום היינו צריכים ללמוד שפה חדשה, פתאום היינו צריכים ללמוד דברים חדשים, פתאום דברים ישנים אפשר היה לעשות בצורה חדשה, ובין כל ההתלהבות הזאת אפשר היה בקלות לפספס כמה דברים באמת חשובים שקרו, ואחד הדברים האלה, לדעתי, זה שהוסיפו לנו building blocks חדשים בשפה, שפעם כשהיינו ב-Objective-C לא היינו חושבים פעמיים, כי לא בדיוק היה לנו משהו אחר, היה לנו קלאסים, וכל דבר שהתחלנו לכתוב, התחלנו לכתוב מהקלאס, ולא חשבנו שיש דברים אחרים. ופתאום בסוויפט הופיעו לנו דברים חדשים, כמו structs ו-enums, ועוד פעם, ובגלל כל הבלגן, בהתחלה לא היה בכלל ברור למה אנחנו צריכים את הדברים האלה. כי בגדול, נגיד ב-structs ו-classes, אם אנחנו משווים אותם בהתחלה, היה די מוזר, כי היה להם פיצ'רס דומים, אפשר לכתוב פונקציות פה ופה, יש לנו initializers פה ופה, אז לא בדיוק היה ברור מתי להשתמש בקלאסס, מתי להשתמש בסטרקטס, ובאינטרנט עשו כל מיני הצעות מסוגים, זה משהו פשוט, תעשו בסטרקט, זה משהו מסובך, תעשו בקלאס, ולא בדיוק היה ברור למה הם מתכוונים, ומסתבר שקלאסס וסטרקטס הם חיות מאוד מאוד שונות, למרות שבהתחלה הן נראות דומות. קודם כל, ההבדלים הקטנים, עוד פעם, בסטרקטס אין לנו inheritance, מה שיש לנו בקלאסס, בסטרקטס אין לנו de-initializers, ועוד כל מיני דברים, סטרקטים הם קצת יותר מוגבלים, לכאורה, אבל כפי שנראה בהמשך, יכול להיות שהמוגבלויות האלה עוזרות לנו במקומות אחרים, ויכול להיות ש... עושה דווקא משמעות להתחיל, אם אנחנו עושים משהו חדש, כן להתחיל בסטרקטס ולא בקלאסס. ועוד פעם, כשנחזור, בעצם סטרקטס ואינאמס, הם נמצאים במשפחה שנקראת value semantics, שבהמשך נראה מה זה אומר, וקלאסס, שאנחנו מכירים, נמצאים ב-reference semantics. ועוד פעם, ולמה אני חושב שהרבה יותר חשוב, והכיוון הוא נע דווקא לכיוון של structs ו-enums ו-value type programming ולא reference semantics, זה שאם נסתכל על הסטנדרט Swift library, שעכשיו זה open source, אז כל אחד יכול לראות מה קורה שם, אז אם אנחנו נספור את הסוגי טייבים שיש שם, אז נראה שיש לנו 129 structs, זה נכון להיום, כן? זה Swift 3.01 בטח, יש לנו 12 enums וכמה classes יש לנו, יש לנו קלאס אחד. אז עוד פעם, אז זה גורם עוד פעם לחשוב, אז כנראה שקורה פה משהו, וחשוב מאוד שלא נפספס את זה. אז בואו נראה על מה אנחנו מדברים. ההבדל העיקרי בין structs וclasses, או בין value types ו-reference types, זה איך שהם מתנהגים בהצבה. אם יש לנו איזשהו קלאס, אנחנו מייצרים את האינסטנס שלו, אחרי זה אנחנו מציבים לרפרנס אחר, מציבים לתוך B, מציבים את A, בסופו של דבר הם מצביעים על אותו אובייקט. זה נקרא reference semantics, זה מה שתמיד היה לנו ב-Objective-C, ולזה היינו רגילים. ב-value types זה עובד אחרת. ב-value types, כשאנחנו עושים הצבה לתוך B, עושים הצבה ל-A, ה-value שהיה בתוך A בעצם מועתק ל-B. ובעצם על השינוי הקטן הזה, כביכול, שהוא נראה קטן, מתבסס כל ההבדל בין structs וclasses ובין value types ו-reference types. עכשיו בואו נראה איפה זה עוזר לנו ואיפה זה מפריע לנו.
נניח יש לנו פונקציה כזאת, שאנחנו רוצים לעשות לה יוניט טסטינג. נניח אנחנו, אני מתכנת חדש, באתי למקום עבודה חדש, ואמרו לי, הנה זאת הפונקציה, תבדוק, תוודא שהיא עובדת 100%. אוקיי? מה יש לי פה בפונקציה? נגיד, נתעלם כרגע מ-instance variables, ויש לי פונקציה שמקבלת אובייקט מסוג קלאס, מחזירה משהו לא חשוב, ועושה איתו משהו. עכשיו, מה הסיכוי שלי להצליח לבדוק ב-100% את הפונקציה הזאת? עכשיו, לא משנה כמה יוניט טסטים ואני אכתוב, וכמה ירוק יהיה לי ב-Xcode, כשאני מריץ את הטסטים שלי, יש פה בעיה. למה? בדיוק כמו שראינו בציור הקודם, כיוון שלקלאס שלנו יכולים להיות כמה owners, כמה אבות, כמו שאז ראינו, A ו-B הצביעו על אותו מקום בדיוק, אז בעצם במקרה הזה, כשאני מסתכל על הפונקציה הזאת, אני לא היחיד כרגע שמחזיק את האובייקט ביד. זאת אומרת, בזמן שאני עובד עם הפונקציה, יכול להיות שיש מישהו אחר, שיש לו גם אותו אובייקט בדיוק, והוא יכול לשנות לי אותו ממש מתחת לרגליים שני, ואין לי שום שליטה על כך. עכשיו, זה יכול להיות, זה גם, נגיד מבחינת הזמן, זה יכול להיות שנכון להיום, אין אף אחד כזה, ואני היחיד שמשתמש בזה, ויכול להיות שמחר יבוא מישהו, בלי שהוא יגע בפונקציה שלי, אבל מספיק שיהיה לו אינסטנט של אובייקט ביד, אז הוא יכול להרוס לי את כל הלוגיקה שכתבתי פה. עכשיו, ככה זה נראה, נגיד, אנחנו אונרים של האובייקט הזה, יכול להיות שיש לנו אונר אחר, שהוא גם יכול להיות בסרד אחר. יכול להיות לנו כמה אונרים של הדבר הזה, ולאונרים יש גם אונרים, ובעצם יוצא שמהפונקציה הקטנה שלנו, בעצם יוצא שכל העולם יכול להשפיע עלינו. בעצם, כשאנחנו מקבלים ביד אובייקט מסוג reference type, לצורך העניין זה כמו global variable. בעצם הכל פתוח, ופה כשאנחנו רואים את החיצים האלה, כל אחד כזה יכול להשפיע על הלוגיקה שיש אצלנו. עכשיו, בנוסף גם יכול להיות, אותם פה לא ציירתי את זה, אבל יכול להיות שיש פה גם מעגלים בכל התלויות האלה, וזה גם יכול לגרום לבעיות. אז מה אנחנו עושים? עכשיו, בנוסף לכל הבעיות האלה, עכשיו, נגיד שאנחנו מודעים לבעיות האלה, איך אנחנו יכולים לפתור אותן? אז אותם, ראינו מכמה סרדים יכולים לגשת לאובייקט שלנו, זה אומר שאנחנו צריכים לעשות איזושהי הגנה על האובייקט. זאת אומרת, אנחנו צריכים לסנכרן את כל הגישות האלה לאובייקט שלנו, שזה יהיה מסונכרן. עכשיו, קוד, לכתוב קוד סינכרון, זה לא כאב גדול, וגם בקוד הסינכרון עצמו, בדרך כלל אנחנו נכניס עוד כמה באגים, וזה יעשה את זה רק יותר גרוע. בקיצור, יש לנו ממש בעיה. אז מה אנחנו עושים? ואותם, והאמת היא, שזה לא משהו שסוויפט הביא איתו. היה לנו אותם בעיות, יכלו להיות גם ב-Objective-C. ואיך היינו פותרים את זה ב-Objective-C? היינו עושים מה שנקרא Defensive Copying. כל פעם שהיינו מקבלים אובייקט ביד, בשביל למנוע את כל הבעיות האלה של אבות מרובים, נקרא לזה ככה, כשאנחנו מקבלים אובייקט ביד, אנחנו עושים ממנו קופי ועובדים עם הקופי. ברגע שיש לנו קופי ביד, קופי הוא לוקלי שלנו, ואף אחד לא יכול לגעת בנו. זה נקרא Defensive Copying, ו-Foundation ב-Objective-C משתמש בזה לאורך כל הדרך. יש את הפרוטוקול הזה של NS Copying, שמלא מלא מלא אובייקטים ב-Foundation מממשים אותו, ופותרים את הבעיה על ידי לעשות, על ידי קופי. עכשיו, מה הבעיה עם זה? אבל מה שאנחנו רואים פה, בעצם אנחנו צריכים לזכור כל פעם לעשות את הקופי הזה. כי אם אנחנו לא נעשה את הקופי, אז עוד פעם, יכול להיות שאנחנו נקבל את הבעיות האלה שדיברנו עליהן מקודם, מצד אחד. מצד שני, אנחנו לא תמיד צריכים את הקופי הזה, כי לפעמים, באמת, האובייקט הזה שאנחנו מקבלים, זה רק שלנו, ואף אחד אחר לא נוגע בנו. ואם אנחנו כן נעשה את ה-Defensive Copying האלה, אז בסוף זה יפגע לנו בפרפורמנס. אוקיי? עכשיו אנחנו מגיעים ל-values, ובעצם ראינו התנהגות דומה, כשאמרנו שאנחנו הצבנו ב-value types, הצבנו b לתוך a, אז ראינו שה-value שלו בעצם מועתק. אז זה בעצם התנהגות מאוד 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 דומה, אבל זאת ההתנהגות שאנחנו מקבלים אותה מהקומפיילר. פה אנחנו לא צריכים לחשוב יותר, לא צריכים לזכור יותר לעשות את הקופי הזה, כי הקומפיילר יעשה את זה בשבילנו. ומה גם, הוא יעשה את זה כשצריך, כשלא צריך הוא לא יעשה את הקופי. ואז זה פותר לנו הרבה מאוד בעיות, ואז כשאנחנו מסתכלים על הפונקציה שלנו,
כל הקוד שיכול לעבוד או לא לעבוד, כל הקוד שמשפיע על הלוגיקה שלנו, נמצא מולנו, וכל הדברים האחרים שקורים בסרדים האחרים לא מעניינים אותנו, כי אנחנו יודעים בוודאות שהם לא משפיעים עלינו. למה? כי ה-value זה מסוג struct, שזה value types, אנחנו יודעים שברגע שקיבלנו אותו, הוא עתק אוטומטית, ואנחנו לא צריכים לדאוג על כך. ואפל קוראים לזה referential transparency או local reasoning. מה עוד יש לנו? עכשיו, כשדיברנו על הבעיות עם reference type ועם classes, בעצם לא דיברנו על הבעיה העיקרית. הבעיה העיקרית הייתה, זה ה-mutability. כי ברגע שאנחנו מוצאים את ה-mutability והכל אצלנו read-only, אז אין את הבעיה, אפשר לשלוח את זה לסרדים שונים, אובייקט שלנו יכול להיות משותף בין כמה סרדים, ברגע שהוא לא משתנה, כל אחד יכול לגשת, כל אחד יכול לעבוד איתו, ולא עושים שום בעיה. לכן אותו, גם בפאונדיישן, מקודם יש לנו קלאסים שהם read-only, כמו UI image למשל, שברגע שיצרת אותו, אי אפשר לשנות אותו, ולכן איתו לא צריך לעשות הגנות מיוחדות בשבילו. מה שכן, צריך להיזהר immutable classes האלה, כי נכנס פה עוד בעיה של inheritance. למשל כאן, כביכול אין string, הוא נראה שהוא, זה גם, זה type שהוא read-only. ואז כביכול כאן, אנחנו לא צריכים לקבל שום בעיה. אבל, אם נסתכל על הקוד הבא, בעצם אני יכול לייצר mutable string, אוקיי? ולשלוח את ה-mutable string הזה לפונקציה שלנו. והכל עובד והכל כרגיל, אבל האובייקט שאני אקבל הוא בסוף יהיה, למרות שכתוב NS string, כיוון ש-NS mutable string זה הסאב-קלאס, בסוף אנחנו נקבל אובייקט שהוא mutable, וזה יכול לגרום לאותן בעיות שדיברנו עליהן מקודם. אז נגיד במקרה כזה עדיין צריך לעשות את ההגנה הזאת של הקופי. ולכן גם ב-Objective-C, אם אתם זוכרים, בפרופרטי של, כל הפרופרטי של סטרינגים, תמיד היינו עושים קופי, ולא assign או דברים אחרים, במיוחד בשביל להגן נגד מקרים כאלה. עכשיו, אז מה נותנים לנו values, למה הם כאלה טובים? בעצם כשאנחנו מייצרים value type, שזה struct או בסוויפט, בעצם כמו שראינו בסטנדרט library, כמעט הכל זה value type. Stringים, arrays, dictionaries, כל מה שאתם יכולים לחשוב עליו, יש להם value semantics, וה-values שנשמרים שם, הם תמיד immutable. זאת אומרת, value ברגע שהוא נוצר, אי אפשר לשנות אותו, וזה מה שנותן לו את הכוח, וזה מה שנותן לו את הכוח לעשות sharing בין כמה threading, בין כמה משתתפים, בלי לחשוש מהתוצאות. עכשיו, אבל עדיין אנחנו יכולים לשנות value, נראה שכאילו שאנחנו יודעים לשנות את ה-value, למרות שבמקרה הזה, נגיד, אם אנחנו מגדירים variable A, כן, שמים בתוכו string A, עושים ממנו copy, ומציבים לתוך A value חדש. עכשיו, זה נראה שאנחנו דורסים את הvalue הקודם, אבל זה לא נכון. הvalue הקודם נשאר כמו שהוא היה. פשוט במקרה הזה, ה-variable A עצמו מצביע על value אחר. והשינוי הזה, ה-mutability כאן, הוא לוקלי. זאת אומרת, אני לא יכול, זה לא השפיע לי על התכונות הטובות שהיו לי ב-immutability, כי השינוי הזה הוא לוקלי. לוקלי שלי, נגיד בפונקציה שלי, והמיוטביליטי כאן לא יכול להשפיע על שום דבר אחר. אמרנו את זה. דבר נוסף שיש לנו ב-value types, שהוא חשוב להבין אותו, שבעצם אין להם identity. זאת אומרת, בניגוד ל-reference type, שיש לנו שם, אפשר לחשוב על זה כמו pointer. ששם אנחנו באמת יכולים להשוות ממש כתובות בזיכרון, אם הן כתובות שוות או לא, ב-value types אנחנו יכולים להשוות רק את ה-values עצמם. ולא משנה, נגיד, אם אותם, ניקח את ה-value types של integers, לא משנה אם קיבלנו 2 כשעשינו 1 ועוד 1, או שקיבלנו את ה-2 שעשינו 4 פחות 2, ה-2 האלה הם שווים לכל דבר ועניין, ולא משנה, נגיד, באיזה כתובת בזיכרון, הם נשמרים, ולכן על כל value types אנחנו צריכים לממש את ה-equatable protocol כדי שיהיה משמעות להשוות בין שני values, שבדרך כלל זה מימוש פשוט, העיקר שהוא יהיה רפלקסיבי, טרנזיטיבי וסימטרי, כרגיל, אם אנחנו
A צריך להיות שווה ל-A, אם A שווה ל-B, אז B שווה ל-A, אם A שווה ל-B ו-B שווה ל-C, אז כולם שווים בעצם, אז זה המשמעות הרגילה, וכמו שאמרנו, אין לנו את האופרטור שיודע להשוות כתובות בזיכרון, יש לנו אותו רק ל-reference types. עכשיו בואו נדבר על איך כל הדבר הזה עובד בממורי. עכשיו, כיוון שכל ה-value types שלנו הם immutable והם עם owner יחיד בעצם, רק אנחנו יכולים לגשת אליו, אז זה מה שמאפשר אותנו, מאפשר לנו לשים אותם במבנה נתונים שנקרא stack, אוקיי? שזה מבנה נתונים מאוד פשוט. בעצם, בשביל, אם הגודל של ה-value ידוע ב-compile time, המחיר של הקצת זיכרון זה פשוט הזזה של פוינטר, שזה תכלס, זה חיבור של אינטג'רים, לכן זה פעולה מאוד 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 זולה. אז הנה פה נגיד נכנסת לפונקציה foo, קיבלנו פרמטר count, אז ברגע שקיבלנו את הפרמטר הזה, שמנו אותו בסטאק שלנו. דבר הבא נגיד employee זה גם איזשהו סטאק טייפ, שגם אותו אנחנו מעבירים לסטאק, אבל עם אובייקטים ו-reference type זה שונה. פה אנחנו חייבים לשים את זה ב-heap. למה? כי לאובייקטים, ל-reference types, יש להם כמה אודרים, כמו שראינו מקודם. ו-heap זה מבנה נתונים שהוא משותף לכולם, ורק שם אנחנו יכולים לשים דברים משותפים. עכשיו, שם ההקצאה היא הרבה יותר מסובכת, עוד פעם, בגלל אותם סיבות, כי בעצם כולם מסתכלים על ה-heap, ולכן בשביל להקצות שם המקום, אנחנו צריכים לעשות איזושהי פעולת סינכרון, לא אנחנו, הקומפיילר צריך לעשות פעולת סינכרון בשביל להקצות את הזיכרון, וגם כשאנחנו חוזרים לרדת ממנו, בואו נראה, כשאנחנו יורדים, חוזרים מהפונקציה, אז בעצם כל מה שהיה בסטאק נעלם, כי זה כל זה היה לוקלי לפונקציה, אובייקט יכול להישאר, ואותו, אנחנו משתמשים בארק, אז גם פה קומפיילר יעזור לנו להוריד אותו, אבל, אותו, אם במחיר גבוה, מה שאמרנו, ואם נסתכל על זה בצורה כזאת, עוד פעם, כל דבר שהוא בסטאק, לכל thread יש לו סטאק משלו, רק אחד בלבד, ובניגוד לכך, heap, כל thread יכול לגשת אליו, לכן כל גישה כזאת, עוד פעם, חייבת להיות מסונכרנת, וחייבת, לכן כל גישה כזאת, ועבודה כזאת, אנחנו נשלם המון המון ב-runtime. עכשיו, כשאנחנו, עוד פעם, נסתכל על תמונה הגדולה, למה כל הנושא הזה נהיה רלוונטי? בעצם, יש לנו זיכרון שהוא כל הזמן גדל במחשבים ובמובייל דיווייסס, והיום, גם נגיד בסרבר סייד, כבר הגענו לשם, יש לנו, פעם היה לנו CPU אחד, עכשיו יש לנו מולטיפל CPUs, וזה הולך ומתווסף, יש לנו יותר ויותר קורס, גם במובייל, ולכן הבעיה הזאת של גישה ל-heap, זה הולך, זה רק ילך ויחמיר. לכן, עוד פעם, לכן פה המחשבה, כמה שיותר, אם אפשר, לרדת מה-heap ולהיות בסטאק, כי שם זה הרבה יותר בטוח והרבה יותר זול. עכשיו, אני רוצה לעשות משהו בקוד. יש מישהו שאלות? משהו? מה שאני רוצה לעשות, מה שדיברתי זה יפה. אפשר שאלה על זה? כן. ב-reference type, אבל בעצם יש לנו את האובייקט ב-heap, כל השאר זה פוינטים שמצביעים עליו. נכון. וכמו שמעביר אותו פנימה, אני מעביר אותו דרך פונקציות, אני מייצר בעצם עוד קופי שלו בזיכרון. אז מה, איך מה שאני נקרא לזה? memory footprint. מה להגיד? מי יותר, מי... לא, קודם כל כשאתה, לא בהכרח נוצר קופי. לא בהכרח נוצר קופי, עוד תכף נראה את זה. בעצם, פה אתה מעביר את האחריות על קומפיילר. אם יהיה עוד אונר ל-value שאתה מעביר, רק אז ייווצר בעצם קופי. זאת אומרת, זה קופי לוגי. כשאתה מעביר פרמטר לפונקציה, הוא עושה הצבה, זה לא באמת ה-value לא באמת מועתק, לא באותו רגע. קומפיילר הזה זה כאילו on demand. אם יהיה צורך, אז הוא כן יועתק. אבל גם אם לא, עוד פעם, כיוון שכל העתקות זה על הסטאק, זה מאוד מאוד זול. זה כמעט ולא,
צריך לשים על זה לב, ותכף נראה את זה, אבל בגדול זה, זה פעולה שהיא זולה מאוד. יש לך עוד שאלה? בהקשר למשהו שאל, לדוגמה, האם יש לי איזשהו, נגיד, טבל יוסר שמזיק פרונטר לאיזשהו קלאס? כן. ואז הוא מתבצע איזושהי פעולה על הסל הזה, יותר קל לי מבחינת ארכיטקטורה, ספציפית לגשת לאובייקט הזה, ולשנות בו את הערך. ואז הוא בעצם משתנה באותו מערך שמחזיק את האובייקטים. עוד פעם, לא הבנתי עוד פעם. סליחה. אני אומר, בוא ניקח דוגמה של הסטראק. אם יש לי נגיד סטראק, ואני רוצה עכשיו לשנות איזשהו ערך, נגיד מישהו עשה לייק, כן. איזשהו סל. אז אם עכשיו אני רוצה לעדכן את הערך הזה, אני צריך לעבור הרבה layers, תראו באיזה ארכיטקטורה אתה משתמש, אבל הרבה layers עד שאני בעצם יעדכן פה, ספציפית את הקונטרולר ששולט על המערך. עכשיו, זה המון קריאות. וגם קשה לדבק את זה. אני יכול לחסוך את זה אם אני מחזיק רפרנס, בעצם שהוא קלאס, והסל עצמו יחזיק רפרנס לאותו אובייקט, ואז אני מתבצע עליי, כי אני פשוט מעדכן את זה ברמת הרפרנס, וחסכתי את כל הקריאות האלה. השאלה איפה, מה טרייד אוף כאילו? הטרייד אוף, עוד פעם, גם בדוגמה הפשוטה שאמרת, אם יש לך פוינטר מסל לאיזשהו אובייקט בזיכרון וזה רפרנס טייפ, עוד פעם, אף אחד לא מבטיח לך, זה אומר שבמקביל אליך יכול להיות שיהיה רפרנס לאותו אובייקט לעוד מישהו. ואם אתה הולך עכשיו ומעדכן את האובייקט הזה, אתם יכולים להתנגש בקלות. אז אם זה עובד לך עכשיו, יכול להיות שמחר זה לא יעבוד. זאת אומרת, הדוגמה שנתת, הארכיטקטורה הייתי משנה אותה. אתה אומר שבעצם עדיף להעביר ממש את הקופי וכל הלרס שלו ולעדכן מעט שזה... בדוגמה הספציפית שנתת אותם, כשאתה... פה זה קצת נוגע לארכיטקטורה, איך הייתי בונה נגיד דוגמה כזאת, אז הייתי הולך למה שנקרא על React Architecture. זאת לא הייתי מחזיק, הסל, איך שאני הייתי עושה את זה, סל אמור לקבל את הסטרקט הזה, או את ה-value, שאמור להציג את המידע שהוא צריך להציג, ולהציג אותו. עכשיו, הפעולה של שינוי, של לייק או משהו כזה, זה לא אמור ללכת לדאטה סטור שלך. לייק אמור ללכת לשרת או לקומפוננטה אחרת, שמעדכנת את הסטייט באמת, ואז זה חוזר. כאילו, זה חייב להיות לופ בכיוון אחד. אם יש לך לופ בשני כיוונים, זה מקור לבאגים. אם גם סל יכול לעדכן את הדאטה טייפ שלך, ודאטה טייפ שלך יכול לעדכן את הסל, זה, אם אתה מתכנת יחיד, אתה יכול לצאת מזה, בקבוצה זה מתפוצץ, זה לא עובד. איפה היינו? עכשיו, מה שרציתי לעשות, זה... רציתי לדמות מצב שיכול לקרוא לנו. לדמות מצב שיכול לקרות לנו, שנגיד, עכשיו אנחנו אמרנו ש... value types הם טובים, אנחנו רוצים לעשות סטרקטים בכל מקום, אבל מה לעשות? אנחנו צריכים לעבוד עם קוד שהוא קיים, ובקוד הקיים יש לנו איזשהו קלאס שאין לנו כוח או זמן לשנות אותו, אבל אנחנו עדיין חייבים להשתמש בו. ואנחנו רוצים לתת לו, לכל המערכת, עדיין value semantics. אז בואו רגע, נגיד שיש לנו קלאס, וואי, למה זה קטן? נגיד שיש לנו קלאס כזה שקיבלנו בירושה ממישהו. אוקיי, נניח שזה הקלאס. קשה לראות? שנייה. הבקגראונד? אני פשוט רגיל לזה שלי. אז נגיד יש לנו את הקלאס הזה, ומה שאנחנו רוצים לכתוב, אנחנו רוצים לכתוב את הסטרקט שלנו. סטרקט. והסטרקט שלנו מחזיק את הקלאס שקיבלנו בירושה ממישהו.
אוקיי? אז עכשיו, עוד פעם, אנחנו מנסים לפתור את הבעיה, לשלב בין סטרקטים לקלאסים, כי בסופו של דבר, האמת שזה מה שאפל עושים. זאת אומרת, זה לא שהכל הפך להיות סטרקטים בסטנדרט לייברי, פשוט איפה שצריך, הם עוטפים את הקלאסים בסטרקטים ונותנים לכל האובייקטים value semantic זה נקרא. אוקיי? זאת אומרת, value semantic, זאת אומרת, ב-assignment הם מועתקים, ב-assignment ובעברה לפונקציה, כל מה שדיברנו על ה-value types. אז בואו נראה. רגע. בואו נגיד, נוסיף פה פונקציה. בואו ננסה להשתמש בסטרקט שלנו. אם ניקח... מה מוזר? הגדרנו את הסטרקט שלנו עם LED והצלחנו לשנות אותו. זה לא בסדר, נכון? רגע, בואו נוסיף שנייה עוד איזה משהו קטן. נוסיף extension שייתן לנו debug information, שנוכל לראות בדיוק על איזה values אנחנו עובדים. אז עוד פעם, מה שראינו, לא יודע אם אתם רואים את זה פה, אני אקטין את זה דווקא. הגדרנו את הסטרקט שלנו עם LED והצלחנו לשנות אותו. רואים, פעם היה לנו בפנים ישם 0 ועכשיו יש שם 99. למה זה? כי הטייפ הפנימי הוא קלאס, הוא רפרנס טייפ. איפה הוא? אוקיי, אז איך אנחנו פותרים את זה? בואו נראה. נפתור את זה כמו שפותרים את זה, אותם, כמו שאמרנו בפאונדיישן, עם ה-NS קופינג. אז בואו ננסה לעשות קופינג לסטרקצ'ר, לאובייקט שלנו, לקלאס. נעשה את זה. וקופי, מה שהוא יעשה, הוא ייצור את האובייקט עם אותו value ויחזיר לנו אותו. נראה. ואז זה עובד. עכשיו בקוד שלנו, כל מה שאנחנו רוצים לעשות זה בשורה הזאת, במקום להציב ישר לתוך ה-Legacy Info, אנחנו צריכים ליצור קופי ממנו. קרה משהו מעניין. אנחנו מנסים ליצור קופי מתוך לגאסי, ועכשיו אומרנו, קומפיילר התלונן מקודם,
מקודם הלגסי שלנו יעלת, הוא הפך את זה לבר, אז עכשיו אנחנו יכולים לשנות אותו, עכשיו הוא בטח יבקש לשנות את הפונקציה ל-mutating, כדי שזה אותו, זה סימן טוב, למה? כי אנחנו, עכשיו אנחנו משנים את הסטרקט שלנו, ואנחנו רוצים לראות שזה באמת קורה, ופה... משהו כזה, עכשיו בואו נראה. עכשיו גם פה הוא מתלונן, כי היינו עם לט, עכשיו אנחנו צריכים לשנות את זה לבר. אוקיי, וזה מה שנתן לנו לשנות את זה. עכשיו זה נראה יותר טוב. אוקיי, מה עם הזמן שלנו? שנייה, אני רוצה לעשות עוד משהו. אבל איפה הבעיה? אם נסתכל... בואו נראה מה קורה עכשיו. עכשיו אני רוצה לראות כמה פעמים אני עושה את הקופי הזה. עכשיו שימו לב, אספתי לופ, 5 פעמים, עברתי, עשיתי change info לסטרקט שלנו, והוא עשה לנו... עוד 10 דקות, סבבה. 10 דקות מצוין. עשה לנו 5 פעמים קופינג לוואליו הזה, למרות שהוא לא היה צריך. עכשיו זה אותו מקרה שאנחנו רוצים לחסוך את הקופי הזה. למה? כי זה סתם, אף אחד לא משתמש בו. אז איך אנחנו עושים את זה? אז מסתבר שיש לנו פונקציה בסוויפט שיכולה לבדוק אם הרפרנס שלנו יש עליו, האם יש לו מולטיפל אורנרס, כן או לא. זה נקרא משהו כזה. זאת אומרת, אנחנו יכולים לשאול על הלגאסי אם הוא יוניקלי רפרנסד. בואו נראה. לגאסי. שנייה. אנחנו יכולים לשאול, אם הוא לא יוניקלי רפרנסד, אנחנו רוצים לעשות את הקופי. אם הוא היחיד שקיים, אז אנחנו לא צריכים לעשות קופי, ונעשה הצבה כמו שכרגיל, כי אף אחד אחר בכל מקרה לא משתמש בו. בואו נראה אם זה עוזר. עכשיו אתם רואים, הוא לא עושה קופי בכלל. בואו נראה. נגיד נשנה את זה פה. פה אנחנו צריכים לקבל קופי אחד. אז פה הוא היה חייב לשמור את ה-value של B, בגלל זה הוא עשה את הקופי היחיד. כל השאר הוא לא עשה כלום. למה? כי הוא לא היה צריך. כי הוא שמר על אותו value שלו, וזהו. הייתי מראה עוד משהו, אבל נראה לי שזה מספיק. תודה רבה. כן, סליחה. נגיד, אני מביא המכונות לעבוד ב-value-oriented programming, יש לי פרויקט ענק ויש לי הרבה לגסיקות ב-objective-c, שם אין לי סטרקטים. אז האמת זאת אומרת, זו הדוגמה שלי, אם אתה רוצה לעטוף את מה שקיים... להשתמש בפרויקטים הראשונים ב-objective-c, לעטוף את המסטרקט... הפוך אתה לא יכול, הפוך אתה לא יכול. לא, אבל מסטרקט אתה יכול לעטוף את האובייקט הישן, אבל לא טוב. הבעיות שאמרנו זה לא בעיות חדשות. אתה יכול להסתדר עם הקופיז, ומה שעבד שם כנראה שזה עובד. אבל אם אתה הכל רוצה להעביר ל-value type semantics, אז זאת השיטה, לעטוף ולהשתמש. שאלה נוספת, אם עוברים ל-value type oriented programming, כדי לקרוא לזה לספר על חוסר באינרטנס, צריך בעצם לעבור על פרוטוקול אוריינטד. כן, בדרך כלל זה בא ביחד. זה המקבילה היחידה בערך אפשר להגיע להם. נכון, כי אותו. כן. החוסר הזה של אינרטנס, זה אותו, לדעתי זה לא בהכרח דבר רע. זה דבר מבורך, כי אינרטנס בעצמו מביא ביחד איתו המון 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 בעיות. אז כן, בדרך כלל value ופרוטוקול אוריינטד הולכים ביחד.
יש לך סטרקטים, חמש פוינט, בקלאס, אז כמעטיק לך אז בעצם הפוינט הראשי, זאת אומרת, קלאס, הם קוראים לו טיינג, מה זאת בסטרקט? עוד פעם, לא הבנתי? יש לי, בדיוק שתי מודלים שונים, אחד קלאסים שאני, חמישה קלאסים, מטעת קלאסים, אחד סטרקטים, חמישה קלאסים. ואני רוצה עכשיו, נגיד, להגיד אותם, להעתיק אותם, או להעתיק אותם עכשיו. בקלאס יש לך בטיין אחד, אני יודע בעצם על הקלאס הראשי, שאני מעתיק אותם. מה זאת בסטרקט? לא, אין ריטיין. ריטיין, למה אתה צריך ריטיין? בשביל אחר כך לשחרר אותו מהזיכרון. ריטיין וריליז, זה הכל בהיפ. בסטרקט, כל הוואליז שלך הם חיים בסטאק. אתה לא עושה להם ריטיין. אתה פשוט שם אותם בסטאק, וכשאתה לא צריך אותם, כאילו בסוף של הפונקציה זה משתחרר. ריטיין זה של NS אובג'קט. בסטרקטים אין לנו NS אובג'קט. יש רק שזה כל המחלטיין. השאלה, הרי מה קורה שם? כי יש לך חמש קלאסים, שאתה עושה את ההעתקה. ההעתקה תמשך, בלי NS אובג'קט. רגע, מה שאתה שואל, על הדוגמה הזאת, נגיד יש לך סטרקט, ובתוך סטרקט שמרת חמישה קלאסים, זאת השאלה שלך? כן, סתם דוגמה, חמישה, עשרה, מאה. אבל קלאסים, לא סטרקטים. כן, קלאסים. אוקיי, לא, אז מה ש... עכשיו, בהעתקה, כשזה קלאס שהוא ארבע, אז אני יודע, יש לי ריטיין על הקלאס. זאת אומרת, לא על כל הבנים שלו. בסטרק, אין לי מן הסתם ריטיין עליו, אז זאת אומרת, אולי כנראה, יש ריטיין על הקלאס, כאילו הבנים שלו הם ככה. כי אתה אומר שמה, אתה אומר שבגלל שהם בסטרק הם לא קולים ריטיין? כאילו, אם תפלוס אחד על זה לזכרון, איך הם לא משתפרים איתך? לא, עוד פעם, בהעתקה של... אז זה יוצא שזה לא העתקה של הסטרקט. הסטרקט מועתק, אותו, הסטרקט הוא כן מועתק בסטאק והכל בסדר. העתקה של הרפרנס טייפ של הקלאסים זה כמו זה כרגיל, זה כמו שאתה אומר, כן מקבל ריטיין. זאת אומרת, במקום אחד אנחנו מקבלים עכשיו חמישה ריטיינים על זה. אתה אומר ששם היית מקבל על הקלאס ריטיין ולא על כל אחד מהם? מעניין. אז קצת דפקנו את הביצועים טיפה. מעניין לבדוק. אני חושב שהיית מקבל גם וגם. כן? אתה מקבל גם וגם. אני שואל, אני לא בטוח לגמרי, אני שאלתי אולי זה, אני סתם לדיבור אולי. לא, מעניין, מעניין, מעניין לבדוק. כן. איך הדבר הזה יסקנון, הפונקציה הזאת, איך היא בעצם מגנה מהמוצדרים? כי אם אני מפעיל את ה-change info, את הפונקציה של change info באיזשהו loop של טריידר זרי, אז פוטנציאלי, אני יכול לעבור את ה-Is-Known Unique Reference הזה, כאילו כשיש לי עוד מישהו שמחזיק אחד, ואחרי זה אני יכול כביכול לייצר לו את הבעלים, את האונרים לדגסים. אתה אומר, איך זה יעבוד ב... נגיד בין ה-If לבין self.info שווינפו, נגיד איפשהו באמצע יש לי עוד הרבה פוט. אני מפעיל את הפונקציה מאיפשהו מבחוץ. אז נגיד ובהתחלה כשאני נמצא ב-Is-Known Unique, כשאני נמצא ב-If, יש רק בעלים אחד ורק אחרי זה. אני מבין אותך. כשאנחנו עושים defensive copy, אז הכל די ברור ומצב שם מתבלבל. איך הדבר הזה בעצם מגן על ה... לא, זה די דומה. אם יכולנו לסנכרן את כל ה-If הזה, בהתחלה לשים לו את הסינכרון הזה, synchronize על איזשהו אובייקט, וכדי לוודא שאף אחד לא יוכל להיכנס לנו בין ה-if לבין ההעתקה. זה מה שאנחנו עדיין צריכים את הסינכרון. זה לא thread safe. כרגע זה לא thread safe, אבל בשביל הבדיקה הזאת, כן. אתה צודק, כן. רק כדי להגן מהמקרים שיש לי כמה בעלים ומישהו אחר יכול אפילו בטרייד שלי לשנות אותם כמה שאני מבין.
זה כן, לא, אבל זה לא בהכרח, עוד פעם. פה אם אנחנו נשים את הסינכרונייז הזה, אתה אומר, כן, אנחנו נשלם בפרפורמנס, אבל המטרה היא כאן, כשאתה כיוזר של הסטרקט הזה, אתה תהיה בטוח שאתה מקבל value semantics תמיד. ואתה לא זה שיעשה את הסינכרונייז הזה. זאת אומרת, הקסטומר של הסטרקט הזה הוא זה שהרוויח. כי מבחינתו לעבוד מול value type או מול type שלך, זה אותו סינטקס ולא צריך לחשוב. זאת אומרת, מבחינתו תמיד יהיה copy, איך זה ממש בפנים? נכון, אם יש לנו רפרנס טייפ, אז אתה... איזה כמה אבל שאנחנו כן צריכים לעשות סינכרונייז, אם אנחנו רוצים להגן מכל המקרים. סינכרונייז פה בקוד הזה. כן. נכון, אבל מי שמשתמש בזה לא יהיה לו אכפת מה אתה עושה בפנים. זה פרט זייף למי שמשתמש בסטאק שלך, למרות שיש בכלל בפנים קלאס. זה... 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 לא, פה כן. הקלאס ממבר של הסטרק. כן. אז עוד פעם, זה כמו, זה אותם בעיות עם כל רפרנס טייפ, כיוון שזה, הם יכולים להיות, יש להם כמה בעלים, אז אנחנו, כל פעם שאנחנו משתמשים, הם חייבים להגן עליהם. אז זה נכון. היתרון, שאני, עוד פעם, היתרון, כשאני בא להשתמש בסטרקט הזה, הכולל, כשאני בא להשתמש בזה, אני לא מעניין אותי מה קורה בפנים. אוקיי, מבחינתי זה אותו סינטקס, זאת אומרת, כשאני עושה הצבה, אני יודע שזה כאילו זה קופי. ואני לא צריך לחשוב על זה, ושם אני לא צריך לשים סינכרונייז בקוד שלי. אני כקסטומר, אני כלקוח של הסטרקט הזה, הגדול, לא מעניין אותי מה קורה בפנים. אבל באימפלמנטציה כן, עוד פעם, אבל זה כמו בכל מקרה שאנחנו צריכים, נוגעים ברפרנס טייפס, חייבים להיזהר. זה מה שההנחה שלך עדיין, שהאונרים יצאו רק על הסטרקט הגדול ואף פעם לא יצביעו על הקלאס שהוא נמצא בסים, נכון? זה הנחת יסוד? כן, עוד פעם, איך שכתבנו את זה, אנחנו לא חושפים את הקלאס הזה הפנימי החוצה. מה שיש לנו בחוץ זה רק הסטרקט, והקלאס הוא כאילו ממבר פנימי. אבל אנחנו כן יכולים לגשת לסטרקט בפנים. אז אפשר לעשות אותו פרייבט, אנחנו פה עשינו דוגמה איך להפוך את הרפרנס טייפ לוואליו טייפ, זאת הייתה המטרה, לא לכתוב פה סרט סייף קוד עכשיו, זה ה... אז הנחה היא שזה פרייבט? כן. טוב. תודה.